אל רחבת האירוע לציון 70 שנה לפריצה לחלא עכו, נכנס ראש הממשלה בנימין נתניהו ורעייתו, הגברת שרה נתניהו. עמנואל רמות. וחברי זאב ז'בוטינסקי. אמרתי לך שסבך נפטר על אדמת ארצות הברית כי אבי שכנע אותו ששם צריך להעתיק את המאבק המדיני מבריטניה לאמריקה, כי אמריקה תהיה המעצמה הגדולה, והוא שכנע אותו. כי סבך היה דמות כבירה. הוא היה אדם כביר. איך אבי הגדיר אותו? נשמה גדולה ובהירה. הכל היה בהיר. יש כאן בהירות היום בינינו, עם יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין, ושרת התרבות והספורט מירי רגב, והשרה גילה גמליאל, וסגן שר הביטחון אלי בן דהן. יש כאן נשמה ובהירות איתך, אריה מועלם, שעושה כל כך הרבה להנצחת יקירנו. וראש עיריית עכו, שמעון לקרי, איזה עיר הולכת ונבנית כאן. אנחנו בונים אותה יחד בשמחה גדולה. יש בהירות ונשמה אצל צעירנו, ראש ארגון ברית חיילי האצ"ל, יאיר אסיסקוביץ', צעיר בלתי נלאה במלחמה על המורשת ועל על האמת. ובהירות גדולה, נשמה גדולה אצלכם, יקירה אנשי ברית האצ"ל, ידידה יוצא המחתרות, יוצא הפריצה ומבצע, חברי המשפחה הלוחמת, תושבי עכו. אנחנו נפגשים הרבה לאחרונה באירועים שקשורים ל-70 שנות הקימומיות, ואני כמובן מברך על כך. הלהט והאמונה שלכם, עוצמת החזון, התנופה והמעשה, הנשמה הבהירה, כל אלה אינם נמוגים. הם מפעמים גם בנו. כאן במבצר עכו נכתב פרק גבורה מסעיר לפני 70 שנים. המצודה הזאת, במשך דורות, הטילה מורא על יושביה. החומות נחשבו לבלתי חדירות. הסורגים והבריחים הכבדים שללו את החופש מן הכלואים. התנאים האפלים זרעו ייאוש בלבבות. כך היה עד שבאו לוחמי האצ"ל, ובמבצע נועז הצליחו לעשות את מה שלא הצליח לעשות נפוליאון ב-1799. הם הבקיעו את ביצורי עכו. אנשי המחתרת הניפו את נס המרד בשלטון זר. האמינו בכל ליבם שלנו הארץ, בצדק, בזכות הקשר שלנו, הקשר הייחודי של עם ישראל לארץ ישראל, שלא נותק מעולם. לא פעם הם שילמו על האמונה הזאת בשלילת חירותם, אפילו בחייהם. הם שאבו עידוד עצום מזאב ז'בוטינסקי. הוא הוחזק בכלא הזה ב-1920, אחרי שארגן את ההגנה העצמית בירושלים מפני פורעים ערבים. אם לא עשיתם את זה, בקרו בתא המאסר של ז'בוטינסקי. החדר שלו, פה, למעלה, במבצר, מעורר כבוד עצום לאיש, לפועל המסור שלו, לתקומת עמנו. ז'בוטינסקי כתב בשיר אסירי עכו, אנו שבי, אך ליבנו אלי תל חי. והרוח הגדולה שלו זקפה את קומתם של סוללי דרכנו לעצמאות, בייחוד ברגעי צרה ומצוקה. עולי הגרדום הלכו אל מותם ושירת התקווה בפיהם. כך הראה באפריל 1947, שכאן בעכו נתלו דוב גרונר
מרדכי אלקחי, יחיאל דרזנר ואליעזר קשני. ברית אחים אמיתית. חבריהם הרגישו שהשאה הוקדשה. הנחישות שלהם לשבור את הגרדום, לנתץ את כבלי השיעבוד, זרזה את פריצת כלא אקו. איזה מבצע. איזו תעוזה. אני זוכר שכחייל צעיר ביחידה למדתי על המבצע. לא רק היסטוריה, אלא כשיעור. שיעור במבצעים מיוחדים. התכנון הטקטי של המפקדים, גידי ושימשון, היה מזהיר. הם שקדו על התוכנית הזאת חודשים ארוכים. והתקיים מגע הדוק בין לוחמי המחתרת שמחוץ לכלא לבין אלה שבתוך הכלא, כמו איתן ליבנה. כל חוליה למדה את משימתה. משוני באו המחלצים לאקו, מחופשים לאנשי צבא בריטים. בשעה היהודה ניתנה אות, וחומר הנפץ הופעל. הפיצוצים הרעידו את העיר. כמובן, כמו בכל מבצע, היו כמה שיבושים ותקלות, לצערנו גם קורבנות, אבל עשרות חברי האצ"ל והלח"י שוב טעמו את טעם החופש. בית הסוהר השמור ביותר בארץ, הבסטיליה המקומית, נפרץ לראשונה. קראתי פעמים רבות את מה שכתב על הרוגי המלכות מנחם בגין בספרו המרד. סמל הם לדור שעבר בקפיצת דרך את המרחק האינסופי בין טרבליקה לבין אקו, בין השפלה תהומית לבין גבורה אלאית, בין השמדה לבין כיבוש. ואכן כך, בעקבות פריצת כלא אקו נוספו שמות חדשים לרשימת עולי הגרדום, אבשלום חביב, מאיר נקר ויעקב וייס. אבל לא היה כך, לא היה בכך כדי לטשטש את המהלומה הכבירה שספג השלטון הבריטי. יוקרתו נפגעה קשות, אחיזתו בארץ התרופפה. 10 ימים בלבד אחר פריצת הכלא הוחלט על הקמת ועדת אונסקופ של האום. הוועדה הזאת הכשירה את הדרך להחלטת כ"ט בנובמבר. כלומר, קרני האור הראשונות של העצמאות כבר נראו באופק. ידידה, היום 4 ביולי הוא תאריך משמעותי מאוד עבורי ועבור משפחתי. לפני 42 שנים נפל אחי יוני, זיכרונו לברכה, שפרץ עם לוחמי צה"ל לטרמינל הישן באנטבה. לא היה להם חודשים לתכנן את המבצע הזה, אבל אני יודע שהם שאבו, ויוני שאב, השראה עצומה ממה שהתרחש כאן. יוני נהרג, אבל רוב רובם של החטופים ניצלו. ב-1980 ניתן פרס ז'בוטינסקי לשני ספרים, מכתבי יוני ו4 צעדים למוות, אוסף מכתביו של אבשלום חביב מצינוק הגרדום באקו. שני ספרים מעוררי השראה, שניים שהם מופת לרבים, שני צעירים אוהבי חיים, גיבורים שנפלו במאבק לחירות האומה. החירות היא בנפשנו, חירות לפרט ולכלל, קיום בחירות. צה"ל וזרועות הביטחון פועלים להבטיח שלאהבת החירות והקיום לא תיחבא אף פעם. מול מי שמאיימים להשמיד את ישראל, אנו פועלים בעוצמה להבטיח את נצח ישראל. גם כשאנחנו מעטים מול רבים, וגם כשצריך לעמוד מול העולם כולו, אנו עושים זאת כאן, באזורנו, אנו עושים זאת בזירה בינלאומית, מפקיעים חומה אחרי חומה. ולפעמים אנחנו צריכים גם להפקיע חומות של צביעות. הנה השבוע דוגמה של צביעות אין קץ
ושל חוצפה אין קץ של איראן. בשבוע שנשיא איראן נפגש עם מנהיגים באירופה כדי לנסות להתגבר על משטר הסנקציות של הנשיא טראמפ, ואני אומר לכם שהניסיון הזה ייכשל, באותו שבוע מתכננת איראן פיגוע טרור על אדמת צרפת באירופה. הפיגוע הזה סוכל, ולא במקרה. אני קורא למנהיגי אירופה, הפסיקו לממן את משטר הטרור שמארגן טרור נגדכם על אדמתכם. די למדיניות הפייסנות והרפיסות מול איראן. כאן במקום הזה לא הייתה שום רפיסות, לא הייתה פייסנות, לא היה בלבול מוסרי, הייתה בהירות, נשמה ותעוזה. וכשנפרץ כלא עכו, רושם המבצע התפשט בעולם כולו. ודווקא בתוכנו, לא בפעם הראשונה, כנראה גם לא בפעם האחרונה, היו שהזדרזו לגנות אותו. לצערי, לפעמים זה קורה. שמחה לעד בכישלונות, חוסר פרגון בהצלחות. אבל היום כאן בעכו, לשמחתנו, הדברים נראים אחרת. כאן עומדים כתף אל כתף, יוצאי האצ"ל, ההגנה והלח"י. מוזיאון אסירי המחתרת בעכו הוא אתר מורשת לאומי. עכו, שמעון לנקרי, עכו תלך ותפרח, כשבמרכזה יעמוד היכל הגבורה הזה. עדות נצח לאהבת המולדת, להקרבה אין קץ, ליכולתנו להפוך את הבלתי אפשרי לאפשרי. כך עשינו וכך נמשיך לעשות. תודה רבה לכם. החומה החיצונית הייתה פה, הייתה עוד חומה. פה. כן הייתה עוד חומה?